תגיד לי, אתה לא מתבייש לדבר על מלחמת אחים? מי אתה בכלל שתדבר על מלחמת אחים? חוצפן. אתה היית רמטכ"ל? אתה שדיברת למכור את המניות שלך ביום שידעת שהולכים למלחמה, אתה מדבר על מלחמת אחים? אתה לא מתבייש לדבר, להעלות את דלבדל שפתיך את צמד המילים האלה, מלחמת אחים? מי אתה בכלל שתדבר, תאיים פה, תשים אקדח במערכה הראשונה? חוצפה, איך אנשים מרשים לעצמם לדבר על מלחמת אחים בכלל? מה, כאילו, מה, בנבא בן אדם מאיים במלחמת אחים? אתה אלקטורלי, אתה אלקטבילי אתה, מישהו בחר בך, מישהו רוצה אותך? היית רמטכ"ל, גרוע, ניהלת את הצבא בצורה גרועה, לא התאמת לתפקיד, שב בשקט. אנשים פה מדברים על מלחמת אחים, תקשיבו, זה פשוט לא יאמן.